שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של בוף, מדבר דוד, וחזרנו אחרי חופשה קצרה ואנחנו עם הסנאפשוט האחרון של מיינקראפט. אז בואו נתחיל עם הדבר הראשון שהכי אהבתי בסנאפשוט. יאללה, אוקיי, הדבר הראשון, וזה מאוד מגניב, תסתכלו, אני ירום, אל תסתכלו עליי, אני ירום. טוב, אני נכנס לפה ופאפאם, אני לבוש. איך עשיתי את זה? טוב, משהו חדש שהוסיפו לדיספנסרס זה ששמים להם, בואו אני אראה לכם, אני אוריד את זה, שים כאן, ששמים להם נגיד את המכנס או כל דבר, ואני לוחץ ואני מפעיל אותו, אז הוא שם לי את זה, ראיתם? אז זה מאוד מגניב, ככה אני נגיד אני במפה, בעולם הסורבייבל שלי, ואני רוצה לצאת ולהתלבש ככה מהר. אז מה אני עושה? אני מכין דבר כזה, אני נכנס, בום, מתלבש ויוצא. עכשיו זה לא מוריד לי את זה, אז אולי יעשו משהו כדי שזה יוריד גם, אבל זה עדיין מגניב, זה מאוד יפה. ויאללה, נמשיך. אוקיי, השינוי השני שאני מראה לכם זה שאפשר לשים עכשיו את גם את הדרופרס. מי שלא יודע מה זה, זה יצא בסנאפשוט הקודם, אני לא עושה על זה כי זה כבר עבר ולא עשיתי עליו, אז אני כבר לא אעשה. אז אפשר לשים אותם ככה כלפי מעלה וכלפי מטה, זה נראה כמו, לא יודע כמו מה זה נראה, אני אפילו לא אגיד את זה. ונמשיך. אוקיי, שינו עכשיו את האפקטים של ההפקה הזאת, של הבון מיל. אני אראה לכם. אתם יודעים ששמים ככה, ששותלים את הזרעים, אז יש לו 7 שלבים שהוא גודל, עד שהוא מגיע לסוף, שאפשר כבר להוציא כבר את כל החיטה וזה. אז עכשיו, אתם זוכרים, הייתם שמים אחד מההפקות האלה, והוא היה גודל ישר. אז עכשיו הוא כל הפקה מעביר אותו לשלב הבא. יש לו גם כוכבים כאלה מגניבים, רואים? טוב, זה קצת מוגזם הכוכבים האלה, שמים לו, שמים. טוב, הנה זה הגיע לשלב האחרון. אז נגיד יש לי אחד כזה שהוא בשלב השני, אז הוא לא צריך כבר 7, פה צריך 7 מההתחלה, כאילו זה צריך 7 הפקות. עכשיו זה לא צריך 7, רגע אני אשים סורבייבל, אתם רואים? 1, 2, 3, 4, 5, וכבר שמתי לו 2 קודם. אז אם מחכים שזה יגיע נגיד לרמה 6, אז זה רק צריך 1 וככה. אז טוב, זה הגיוני דווקא שעשו את זה, כי קודם היית נכנס לאיזה מערה משהו, יוצא עם אלפים של ההפקות, של עצמות, אחרי זה עושים מיליונים של הפקות. טוב, אני מגזים, אבל בערך זה היה ככה, והיית עושה לעצמך, לא יודע, שותל ככה בכל העולם שלך מלא מלא חיטה. אז עכשיו זה קצת יותר הגיוני, זה קצת מציק בהתחלה של המשחק כשאתה מתחיל, אבל זה בסדר, זה שינוי שמוסיף לו קצת היגיון למשחק. ונמשיך. וגם הוסיפו שעכשיו המובים, שהמובים, נגיד אני שם פרה, מפחדים מהמיינקארטס. נשים פרה ככה, היא אמורה לברוח, אני לא יודע אם זה נחשב לברוח. עשו את זה כדי שהמפלצות לא ייכנסו באמצע המסילה. נראה מבורחת. אוקיי, לא הבנתי את השינוי הזה ממש, אבל אמרו שטוב, הנה מבורח, לא יודע אם זה נחשב. בוא נראה, בוא נשים קריפר פייספול, נורמל, בוא נראה, תברח, יש לי מיינקארט, זהו מהמיינקארט. טוב, לא יודע מה עשו בעצם, זה היה כתוב בשינויים, אני רואה שהם חברים, אני לא רואה שהוא בורח כל כך, אז אני לא יודע מה הם עשו פה. זה נקרא לי בורח? יכול להיות. טוב, ונמשיך. אוקיי, עוד משהו שהוסיפו,
אפשר עכשיו להפעיל TNT עם הדיספנסר, שמים לו בפנים TNT, בוא נחפור ככה. אוקיי, זה לא הצליח, או ראיתם? זה יפעיל אותו, אפשר לעשות כזה מלכודות, או סתם לחפור כלפי מטה. בוא נראה, אני אשים ככה. נראה לכם עוד דוגמה לזה. אחרי זה, נשים TNT. בוא נשים את זה קצת יותר למעלה. אופס. מה זה? אוקיי, זה לא ידעתי. אפשר ללחוץ עכשיו על הדברים, ואתה מתלבש איתם. אני לא יודע אם זה משהו חדש. אוי. הנה באג. אני לא יודע אם אתם רואים את זה, אבל יש באג. אז אני אצא ואמשיך לצלם. והנה חזרתי. גיליתי באג. אז אם אתם רוצים להתלבש רק עם לחיצה, אל תעשו את זה. כי זה יסגור לכם את המשחק. אוקיי, אני אעשה שוב את מה שרציתי לעשות. פשוט אשים ככה. אופס. הנה. ואני אלחץ. והנה, אתם רואים? הוא יורד את ה-TNT מופעל. אפשר לעשות עם זה מלא מלכודות עכשיו, לא יודע. מישהו נכנס לאנשהו ופתאום נופל לו TNT מלמעלה. ועכשיו גם שאפשר לכוון את זה כלפי מטה, את הדיספנסר, אז אני יכול לשים לו ככה את חצים. חצים, נוריד את זה. אז הנה, הוא יורד חצים כלפי מטה. זה גם מגניב למלכודות כאלה. וזהו, זה כל השינויים. אולי היו עוד שינויים ממש קטנים, אבל הם לא כל כך חשובים אז. וזהו, הסנפשוט מגיע עד לפה. תירשמו לערוץ, ונתראה בפרק הבא של בוף. להתראות!